רוצה לקדם בברכה את שר התקשורת והשר להגנת העורף, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני, השר גלעד ארדן, שהצטרף אלינו. בוקר טוב. אני תמיד שמח לחזור לכאן כבוגר בר אילן. בכל זאת, תמיד מרגש אותי מחדש, אם כי זה השתנה פה, התפתח, ואני באמת שמח לראות את אוניברסיטת בר אילן גדלה ומתפתחת. פרופסור הרשקוביץ לא פה, אני מניח, אבל נברך אותו, ואת פרופסור ענבר, שגם עזר לי בעבר, אני הרבה פעמים מתייעץ עם מרכז בגין-סדאט, לפני שיש לי נאומים חשובים בעולם, כדי לקבל באמת עדכונים, ואני מייחס חשיבות רבה מאוד לעבודה ולמחקרים ולמאמרים שמקודמים פה על ידי המרכז. לפני שאני אתחיל את דבריי, אני ראיתי את סדר היום של הוועידה וראיתי שכבר קיבלתם די ויותר סקירות מראש הממשלה, מסגן שר החוץ, מהשר לענייני מודיעין, אז אני בטוח שאתם לגמרי בקיאים בכל מה שקורה במזרח התיכון, ובאמת אתה ציינת שעד עכשיו מסתכלים כל הזמן כלפי חוץ, אז מבלי להרחיב ולהיכנס ולגוע מה קורה במצרים, מה קורה בעזה, מה קורה בסוריה, מה קורה בלבנון, אין ספק שיש דבר אחד שמאפיין את אזורנו בחודשים, אולי כבר בשנים האחרונות, וזה, אם אפשר לסכם את זה ארבע מילים, זה חוסר ודאות וחוסר יציבות. אם אנחנו חשבנו שבמצרים נבחר שלטון האחים המוסלמים ועכשיו הוא ישלוט שם לזמן רב, הנה באה המציאות ותפחה על פנינו. לרגע חשבנו שהחמאס הוא חזק והולך להתעצם, ופתאום השינויים במצרים משפיעים גם על המעמד של חמאס. יום אחד אנחנו חושבים שאסד כבר מתגבר על המורדים, וביום השני אנחנו רואים שזה לא בדיוק כך. חיזבאללה יום אחד מוכתר כמנצח גדול, והוא עוזר לאסד להכריע קרבות, ומכשיר את לוחמיו גם לתחומים שהם לא היו בעבר, ופתאום ביום השני הוא כבר צריך לתת הסברים ולשמור על יוקרתו, כי הוא מואשם בכך שהוא גורר את לבנון בעצם לאימותים לא לה. אז לכן חוסר הוודאות וחוסר היציבות האזורי הזה, קודם כל אני מניח שהוא חינך את כולנו כבר להיות צנועים הרבה יותר בהערכות שלנו, כי אף אחד לא באמת יודע לאן הדברים התפתחו, אבל זה בעצם מלמד אותנו דבר אחד מאוד מאוד ברור, כשהדברים הם לא יציבים והם מאוד מאוד רגישים, כי כל השחקנים האלו שציינתי, סף הרגישות שלהם הוא מאוד מאוד נמוך, כל אחד מרגיש שהוא באיזשהו מאבק קיומי, והוא יהיה מוכן גם לעשות הרבה דברים שהוא יחשוב שיעזרו לו לשמור על מעמדו בארצו, במדינתו. במצב כזה, כשאנחנו לא יודעים לאן הדברים יתפתחו, אנחנו כמדינת ישראל צריכים להיות ערוכים ומוכנים בעצם לכל תרחיש. אני כמובן מתייחס להיבטים הביטחוניים. וכשאנחנו מבינים שצריך להיות ערוכים ומוכנים לכל תרחיש ביטחוני, אז כמובן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מהו התרחיש הסביר ביותר שעלול לקרות, שיסכן את ביטחונם של אזרחי מדינת ישראל. אז שוב, אני לא רוצה להיכנס כאן לתרחישים, אם ישראל תיאלץ לתקוף את איראן ומה יקרה בתגובה, אני רוצה לדבר על התרחישים כרגע יותר מדוברים ויותר סבירים, עם אותם מדינות או ארגונים שאנחנו נמצאים איתם כבר באימות, או שכבר חווינו איתם אימותים בשנים האחרונות, וזה באמת יותר בהקשר של חמאס, יותר בהקשר של חיזבאללה, אולי עם אופציות כאלו ואחרות גם בהקשר של מה שקורה בסוריה. ראינו לא מזמן כשאסד חש שאולי עומדת לבוא עליו מתקפה של בעלות הברית, אז התדרוך
מיידי היה שישראל תסבול מכך קשות, הוא חשב שבאמצעות זה אפשר יהיה לעצור את המתקפה עליו, אבל גם בתרחיש של קריסת המשטר בסוריה והשתלטות שם של המורדים, שחלק מהם כידוע לנו הם לא ממש חובבי ציון, אל-קאידה, חזית אל-נוסרה וגופים, גורמי ג'יהאד עולמי, ברור שגם משם יכול להתפתח עימות מול מדינת ישראל. בכל התרחישים האלו אני חושב שאנחנו מבינים, ואני אולי לבוש אזרחי, אני לא לבוש מדהים כמו הרמטכ"ל שהיה כאן קודם, ויהיה לי קצת יותר קשה להרשים אתכם בכל מה שאויבינו מצטיידים וכל מה שהם יכולים לעולל לנו, ולכן צריך להגדיל כמובן את תקציב הביטחון כתוצאה מהתרחישים הללו. אני רק יכול לדבר על התרחיש שגם בצהל מודים שהוא התרחיש היחיד שאין בלעדיו, והוא התרחיש היחיד שמאיים על ביטחונם של אזרחי מדינת ישראל. ולמה אני אומר את זה קצת בציניות? כי כולם יודעים גם במערכת הביטחון, ומבלי חס וחלילה לזלזל בכך שההגנה הטובה ביותר היא ההתקפה וסיכול היכולות של אויבינו לתקוף את מדינת ישראל, אבל כולם מבינים היום היטב שאויבינו בעצם ויתרו על הרעיון או על החלום לכבוש את שטח מדינת ישראל על ידי הכרעה של צה"ל בגבולותינו. הם ויתרו על זה לא כי הם רצו לוותר על זה, אלא כי הם הבינו שצה"ל כבר חזק מדי, ולכן בעצם הסיכוי שתרחיש כזה יתרחש הוא פשוט אפסי. אין שום תרחיש כזה שהם אפילו מתרגלים אותו, וגם בצבא מצרים, אם יש תרחיש כזה, הוא תרחיש מגננתי שבא לאחר שהם חוששים, או כך זה היה בעבר, מאיזושהי מתקפה ישראלית, אם היא תבוא. ולכן כשאנחנו מבינים ש אויבינו נטשו את הרעיון של כיבוש שטח מדינת ישראל, בעצם התרחיש היחיד שנשאר בזירה הוא הרצון שלהם בעצם להכריע את מדינת ישראל באמצעות האיום על העורף. ומהו בעצם האיום על העורף? אנחנו היינו אמורים כבר להבין את האיום הזה לאחר מלחמת המפרץ הראשונה, כשמעיראק שוגרו לכאן טילים אל העורף הישראלי, לא ממש ירד האסימון אז, אני תכף אגע בהמשך באיזה מובן כן חלו שינויים, אבל היה צריך בהחלט כבר לרדת האסימון במנהיגות הישראלית לאחר מלחמת לבנון השנייה, כשבעצם חיזבאללה שיגר אלפי טילים אל העורף האזרחי. וכשאנחנו מדברים היום על האיום הביטחוני היחיד והבלעדי על אזרחי מדינת ישראל, האיום הזה הוא האיום על העורף האזרחי, כשהאויב רוצה בעצם לבחון את יכולת העמידה של אזרחי מדינת ישראל, ולנסות ולהטיל אימה על העורף הזה, ולשכנע במרכאות כפולות את האזרחים כאן, שאין כאן עתיד לטווח ארוך ולא שווה לקבוע את עתידנו כאן לדורות הבאים. ובעצם התרחיש הצהלי היום, שצהל הוא זה שמוסמך כמובן לכתוב את תרחיש האיום הזה, מדבר על שלושה שבועות שבהם ישוגרו אל העורף האזרחי אלפי טילים לכל שטח מדינת ישראל למעשה. ואם בעבר דיברנו על כך שלאויבינו היו אלפי טילים ולאחר מכן עשרות אלפי טילים, ואתם זוכרים שביום האחרון של מלחמת לבנון השנייה, לאחר למעלה מ-30 ימי לחימה, נדמה לי ביום ה-33 או 34, מקווה שאני לא טועה, שוגרו למעלה מ-200, לאחר כל תקופת האימות הזו והפעילות של צה"ל בלבנון, שוגרו למעלה מ-200 טילים עדיין לעורף האזרחי. ולכן היום כשאנחנו מסתכלים מה עשו מאז אויבינו, למרות החלטה 1701
שאמורה הייתה בעצם למנוע את ההתעצמות וההתחמשות של ארגוני הטרור ושל חיזבאללה, אבל אנחנו מבינים בדרך כלל מה שוות ההחלטות של האום בהקשרים האלו ומה יכולת האכיפה שלהם. אז היום בעצם אנחנו מדברים על כך שבידי אויבינו יש למעלה מ-200 אלף טילים שמסוגלים למעשה לפגוע בכל בית במדינת ישראל, ואם נסתכל על לבנון, הבנתי שהרמטכ"ל דיבר על לבנון, אז רק להבין את האיום, היום בכל בית עשירי בלבנון יש או משגר טילים או מחסן תחמושת. זה בעצם המצב, הם מסתתרים הרבה פעמים בתוך האוכלוסייה האזרחית, עד כדי כך שלפעמים אפילו מתכננים בתים כך, תאמינו או לא, שהבית יש לו כמו מכונית עם גג נפתח, יש חדר עם גג נפתח, וכשצריך פותחים את הגג ומשגרים את הטיל כלפי העורף האזרחי של מדינת ישראל. ואם בעבר התייחסנו לתרחיש איום שאותם טילים הם טילים שיש להם אחוזי פגיעה סטטיסטיים ואחוזים נמוכים, אויבינו בעצם בשנים האחרונות מה שהם עסקו זה מעבר להגדיל את מלאי הטילים שלהם ולהתמים אותם ולהסתיר אותם בכל מיני מקומות מסתור, ואם אפשר כמה שיותר בתוך אוכלוסייה אזרחית, הם גם התמקדו הרבה מאוד בלהגדיל את כושר הדיוק ובלהצטייד בטילים הרבה הרבה יותר מדויקים ממה שהיה בעבר. מה המשמעות של זה כלפי העורף האזרחי? כי כמות הטילים המדויקים שבידי ארגוני הטרור היא כמובן לא באותו מספר כמו כמות הטילים הפחות מדויקים. המשמעות היא שאם אנחנו מנסים להיכנס לראש של אויבינו, שהיא שכאשר הם ישתמשו באותם טילים מדויקים, הם ינסו לכוון אותם למקומות הכואבים ביותר לצורך התפקוד היומיומי השוטף של אזרחי מדינת ישראל. וזה אומר שאותם טילים מדויקים יכוונו ככל הנראה כלפי התשתיות הלאומיות של מדינת ישראל, וזה לא חשוב כרגע אם זה הגז הטבעי שאמור לספק את החשמל, או מתקני חברת החשמל, או מתקנים ממשלתיים כאלו ואחרים, או מתקנים אזרחיים שכולנו זקוקים להם לטובת הרציפות התפקודית שלנו. ולכן, אם בעבר דיברנו על העורף באמת כגוף שחייב להמשיך ולתפקד, אבל למה הוא היה חייב להמשיך לתפקד? כי צהל נלחם בחזית, ובעורף מייצרים הרבה מאוד מוצרים שהם תומכי הלחימה בחזית, וכדי להמשיך לספק לצהל את מה שהוא זקוק לו בחזית, חשוב היה בעבר שהעורף ימשיך לתפקד. היום בעצם החשיבות של העורף צמחה וגדלה והפכה להיות כמעט שווה לחשיבות של צהל בחזית. כי כפי שאמרתי, האויבים שלנו בעיני רוחם רואים את הכרעת מדינת ישראל באמצעות שבירת רוחם של האזרחים בעורף, ובעצם הטלת אימה ומורה עליהם כדי שאזרחי מדינת ישראל יחדלו מתישהו מלהאמין שמדינת ישראל יכולה או שניתן יהיה להמשיך ולקיים כאן חיים נורמליים. מה המסקנות בעצם של כל מה שתיארתי של אותו איום שמופנה כלפי העורף האזרחי, יחד שהוא גם כמותית הרבה יותר גדול וגם מבחינת רמת הדיוק שלו, הוא מחייב בעצם חשיבה אחרת לחלוטין איך להדוף את האיום הזה. אז כמובן יש את מה שקשור למומחיות של הצבא, של שר הביטחון, של הרמטכ"ל, וזה בכל מה שקשור ליכולות ההתקפיות של צה"ל, איך מצמצמים את האיום הזה, איך מייצרים גם מערכות הגנה אקטיביות שמתמודדות עם האיום הזה. בהחלט למדינת ישראל יש את יכולות ההגנה האקטיביות המתקדמות ביותר בעולם, ראינו את הביצועים של כיפת ברזל, ההשקעות בחץ, בדור הבא של החץ, יש עוד ועוד פיתוחים שמערכת הביטחון שלנו, באמת שהיא המובילה בעולם בעניין הזה, ממשיכה ופועלת כדי למנוע ולצמצם את האיום הזה. אבל גם התרחישים הצהליים האופטימיים ביותר תמיד לוקחים בחשבון
שכאשר משוגרים לכאן או ישוגרו לכאן אלפי טילים ביממה, שום מערכות הגנה אקטיביות וכמה שלא תשקיע בזה לא יוכלו להתמודד בעת ובעונה אחת, ובסופו של דבר לצערנו גם ייפלו כאן הרבה מאוד טילים בעורף האזרחי. ומה שזה מחייב אותנו, ואולי השם של המשרד שאני עומד בראשו הוא קצת שם מטעה, כי המשרד להגנת העורף, היום זה באופנה לשנות שמות של משרדי ממשלה, גם אני צריך כנראה לחשוב מחדש, מי שמגן על העורף זה קודם כל צה"ל ומערכת הביטחון. התפקיד שלי והתפקיד של המשרד שלי זה להביא את הזירה האזרחית, את העורף, לרמת מוכנות כזו שלוקחת בחשבון את כל התרחישים האלו שאני תיארתי אותם, לא כדי להפחיד, כי הם תרחישים באמת ריאליים, וזה התרחיש שהאויבים שלנו מכוונים אליו, ובעצם לייצר תשובה, והתשובה הזאת יכולה להתרחש באמצעות מנגנון שמוודא שמה שלא יקרה תימשך כאן רציפות תפקודית. והתמונות שאנחנו ראינו לאחר מלחמת לבנון השנייה, כאשר העורף האזרחי שלנו נחשף בחולשתו, לא יהיו תמונות שיחזרו על עצמם. אני מדגיש את זה כי לפעמים לא תמיד ברור מה זה בכלל המשרד להגנת העורף, מה הוא עושה, למה צריך אותו. ואני, חשוב לי כאן היום מאוד להסביר, כי אני רואה את זה באמת כחלק היום חשוב מאוד מהביטחון הלאומי של מדינת ישראל. אני מאמין מאוד שהמשרד הזה הוא משרד מאוד מאוד חשוב, דווקא בגלל, הוא קיים גם במדינות אחרות בעולם, הוא לא היה קיים בישראל, אבל דווקא במדינה שבה מעבר לאיומים של רעידות אדמה או סופות, לא כל כך, אין לנו כזה איום כאן, אבל רעידות אדמה ושריפות ואולי צונאמי פעם, מעבר לאיומים הללו, הרי אין מדינה בעולם שיש לה איום כזה של נפילה של אלפי טילים ביממה על העורף האזרחי. ולכן, מבלי שיהיה משרד ממשלתי שקם בבוקר ושכל עובדיו קמים בבוקר, ומה שהם עושים כל היום זה לחשוב איך אנחנו מכינים את כל המערכות האזרחיות במדינת ישראל לאותו תרחיש שאני תיארתי כאן, בעצם מה שעלול לקרות בעתיד זה בדיוק מה שקרה במלחמת לבנון השנייה. ולא בכדי, לאחר מלחמת לבנון השנייה גובשה אסטרטגיה חדשה לגמרי. בהתחלה הוקמה רחל, רשות החירום הלאומית, כאשר ביחד עם מלח, משק לשעת חירום, שהיה שייך למשרד הביטחון, והגה, אותו מנגנון של התגוננות אזרחית שעוד קם בימי בן גוריון, אבל היום הוא בעצם שוב צריך לשנות את פניו, אלו הם שלושת הרגליים שעליהם יעמוד העורף האזרחי, וההצלחה של הגופים הללו, של רחל, של מלח ושל הגה, היא זו שתבסס את היכולת העמידה של העורף האזרחי של מדינת ישראל. ואני רוצה עוד פעם להדגיש, כי יש הרבה בלבול. המשרד להגנת העורף הוא לא אמור לפקד על כוחות החירום וההצלה במדינת ישראל. יש לנו כוחות חירום והצלה מצוינים, יש לנו את מד"א ויש לנו את כיבוי אש ויש לנו את משטרת ישראל, ויש כמובן את פיקוד העורף, שהכוח המבצעי שלו נבנה הרבה יותר מאז מלחמת לבנון השנייה, כדי באמת שתהיה לו יכולת של חילוץ והצלה עם פריסה בכל רחבי הארץ על כל תרחיש שלא יבוא. אבל כשאנחנו מבינים שלא רק בכך, לא רק בלחלץ מההריסות אנשים לכודים בבניין שהתמוטט, לא בכך נבחנת רק יכולת העמידה שלנו. יכולת העמידה שלנו נבחנת גם בכך האם מערכת החינוך תוכל להמשיך ולתפקד גם באימות כזה של מספר שבועות, וההורים יוכלו לשלוח את הילדים שלהם למערכת החינוך, האם הסופרמרקטים או המקולות, או האם נוכל להמשיך ולקבל מוצרים חיוניים באופן שוטף והאספקה לא תיפגע, האם האזרחים יוכלו למצוא לעצמם מקום מוגן ולא לחשוש שטיל ליפול עליהם בלי שיש להם בעצם איזושהי הגנה
מינימלית, בין אם זה טיל קונבנציונלי או רחמנא ליצלן בהסתברות מאוד מאוד נמוכה, גם טיל כימי, ואין טעם להרחיב בנושא הזה, כי אני לא רואה באיום הזה איום ממשי. אלו הם המבחנים שאנחנו נעמוד בהם, וכדי שזה יקרה בעצם צריך לעבור היום משרד ממשלתי, משרד ממשלתי, ולראות שהוא מקצה את התקציבים הנדרשים להיערכות לזמן חירום, וצריך לעבור עירייה עירייה, ויש לנו היום בישראל 257 רשויות מקומיות עם פערים אדירים ביכולות בין עיריות חזקות לבין עיריות חלשות, ואני אתן לכם מספר דוגמאות איך כאשר אין משרד ממשלתי שפועל לקדם חקיקה ולהיאבק על תקציבים ולהעביר תקנות בכנסת שיכינו את העורף האזרחי לכל אותם תרחישים, אני אתן לכם כמה דוגמאות איך בעצם מצד אחד צה"ל בונה יכולות אדירות להתמודד עם האיום הזה, אבל בפער מאוד מאוד אדיר למטה, העורף נותר מאחור עם הרבה מאוד פערים ופיגורים, כי בעצם לעורף לא היה אבא פוליטי, פוליטיקה זה לא תמיד מילה גסה, אפשר גם לעשות בכוח פוליטי שימוש לדברים חיוביים, וכאשר לעורף, שעד לא מזמן היה תחת משרד הביטחון, ואין לי טענות למשרד הביטחון, משרד הביטחון, משרד שיש לו הרבה מאוד אתגרים, וכל פעם אתגרים חדשים, ועומס, וקשה לו מאוד להגיע ולהתמודד, וגם אין לו את ההבנה והמומחיות בכל אותם מערכות אזרחיות שאנחנו צריכים לייצר בהם את הרציפות התפקודית לשעת חירום, ולכן, כפי שאמרתי, נוצרו פערים מאוד מאוד גדולים במוכנות של העורף האזרחי. אני אתן שתיים או שלוש דוגמאות כדי לסבר את האוזן. המיגון, מי לא מבין ומי לא מכיר, לאחר מלחמת המפרץ הראשונה נתקבלה החלטה נכונה אבל חלקית שכל דירה חדשה שתיבנה מ-92 ואילך תצטרך לכלול בתוכה מרחב מוגן דירתי. ואז בעצם עברו מאז 21 שנה, ומה המצב שנוצר היום? המצב שנוצר היום הוא של 30% מהציבור, כמובן אלו שיש להם דירות חדשות יותר, יש מרחב מוגן דירתי. ומה יעשו יתר 70% באוכלוסייה? אז או שמדובר בבניינים שנבנו לאחר שנות ה-70 ואז יש מקלט פרטי בתחתית הבניין, הבעיה היא שאף אחד לא יודע מה המצב של אותו מקלט, לפעמים גם משתמשים בו לאחסן אופניים, לפעמים מישהו משתלט עליו לטובת משרד, אני לא מדבר על היקפים קטנים, אני מדבר על מאות אלפי אזרחים שהביטחון האישי שלהם מושתת על אותו מקלט פרטי, וזה אולי היה מתאים לתרחיש העבר שיפול טיל פה וטיל שם במקרה הרע. היום כשאנחנו מדברים על ימים שבהם יפלו אלפי טילים ועשרות אזעקות במהלך היממה, רק תדמיינו את אותם אנשים מבוגרים שיצטרכו לרדת ולעלות עשרות פעמים ביממה למקלט הפרטי, הם כמובן יוותרו על זה, הם יאלצו להישאר בו, ולא בטוח שהמקלט הזה בכלל הוא בתנאים שיכולים לאפשר שהות ממושכת, וכמובן במצב, בצד הקיצון אפילו, יש לנו כמעט 30% מהאוכלוסייה שאין להם שום פתרון, לא במרחב מוגן דירתי, לא במקלט פרטי, ואפילו לא באותם מקלטים ציבוריים, שהדבר האחרון שהיינו רוצים זה לראות אזרחים רצים בהמוניהם למקלט ציבורי מחוץ לבניין שלהם וחוזרים הרבה מאוד פעמים ביממה, זה בטח לא הפתרון האידיאלי, אבל גם לאחר שניקח בחשבון את המקלטים הציבוריים ואת המקלטים הפרטיים ואת הממדים, נותרנו בעצם עם פיגור של 30% מהאוכלוסייה, למעלה משני מיליון איש במדינת ישראל, שאין להם בעצם היום שום פתרון מיגוני לאיום המרכזי על העורף, על הביטחון, על ביטחונם של אזרחי מדינת ישראל. כמובן שהפיגור הזה הוא בלתי נסבל, זאת הדוגמה אולי הבולטת ביותר למה צריך משרד להגנת העורף שיפעל להכין את הזירה האזרחית. מה שהיום אנחנו עושים בעצם בהנחיית ראש הממשלה, הוא קם צוות בין משרדי שאני עומד בראשו, שהתפקיד שלו זה להציג לממשלה בעוד כ
שלושה חודשים, תוכנית מיגון לאומית שתביא לצמצום מאוד מאוד מהיר של הפערים. אתם בטח שמעתם על תמ"א 38, אותה תוכנית שנועדה, היא במקור נולדה כדי לחזק מבנים מפני רעידות אדמה, ובשיטה הישראלית כבר אמרנו, או, יש תוכנית כזאת, אמנם וולונטרית, בוא נרכב עליה, ומי שירצה לחזק מפני רעידות אדמה, כבר נשלח אותו לפיקוד העורף, שיסכימו לחתום לו, רק אם זה גם יוסיפו שם ממד, וגם זה ייתן פתרון מיגוני. התוכנית הזאת היא כל כך מורכבת ומסובכת, עם כל כך הרבה חסמים, שיש היום פחות מ-100 בניינים שנמצאים בהליכים מתקדמים שלה, ואני מזכיר, כמות הדירות היום שאנחנו רוצים למצוא להם פתרונות מיגון ואין להם, היא 650 אלף דירות במדינת ישראל בעצם שצריכות פתרון מיגוני. אז אנחנו עובדים היום על תוכנית שהיא תהיה לא פחות ממהפכה, כי לצערנו אנחנו נאלץ לוותר על הרוח ההתנדבות והוולונטריה, כי תמ"א 38 הייתה בנויה על כך שדיירים מתארגנים וקבלן רוצה לקבל זכויות בנייה וכולם יש להם רצון לקדם את זה, ואז זה תלוי בגורמי התכנון והבנייה. אנחנו נלך לתוכנית אחרת לחלוטין, שגם תיתן תמריצים כספיים לאזרחים להתמגן. אני לא רוצה לפרט מעבר לזה. היא גם אבל תקבע חובה בתוך מספר שנים לבחור אחד ממסלולי המיגון שהממשלה תציג בפני האזרחים כמסלולים קבילים, כי בהקשר הזה, שוב אני אומר, ואני אומר את זה בצער, אין היגיון שאנחנו נחייב למשל שיהיו קריות אוויר בכלי רכב, אבל לא נחייב את אזרחי מדינת ישראל, כמובן ננסה גם לסייע ככל שהתקציב יאפשר, אבל באיום הביטחוני המרכזי שקיים היום נהיה חייבים גם לקבוע איזושהי חובה מינימלית של מיגון אישי על בתי האזרחים. אני יכול לתת עוד שתי דוגמאות על הפערים שקיימים ומלמדים כמה אנחנו בעצם לא הכנו את העורף האזרחי לאותה רציפות תפקודית שכל כך חשובה לחוסן הלאומי. כשאתם לוקחים וכשאתם מבינים היום שאולי לבנת היסוד בתפקוד של העורף זה היכולת של העירייה, של הרשות המקומית, להמשיך ולנהל את חיי האזרחים גם תחת התרחיש של נפילת טילים, כי בסופו של דבר הרשות המקומית היא זאת שמפעילה בשגרה ובחיי היומיום את מנהלת את חיי האזרחים. אז אנחנו נזכרים למשל שבמלחמת לבנון השנייה, כאשר נפלו הרבה מאוד טילים באזור הצפון, הנהלת העיר צפת, אתם יודעים מה היא עשתה במהלך מהמלחמה? היא ברחה, כן, היא נעלמה מהעיר, הותירה את התושבים להתמודד עם אותה נפילת טילים. עכשיו תראו איזה אבסורד. אם מועצת העיר לא תעביר תקציב בזמן, למדינה יש סמכות לבוא ולהחליף את ראש העיר, ולשר הפנים בעצם יש אפשרות למנות במקומו מישהו אחר שינהל את העיר, כי בעצם זה מעיד על הכישלון הניהולי, העובדה שלא אושר תקציב בזמן. אבל אם תחת טילים במלחמה הנהלת העיר וראש העיר לא מתפקדים או בורחים, אין היום לאף אחד בחקיקה הישראלית סמכות בעצם למנות שם מישהו שיקבל את כל הסמכויות במקום ראש העיר. דוגמה אחת, דוגמה זאת אני חושב אולי אחת הדוגמאות הבולטות ביותר, אבל דוגמה עוד יותר זועקת לשמיים זה המיגון של תשתיות לאומיות. תיארתי כאן שבשנים האחרונות לא רק שאויבינו הצטיידו בהרבה יותר טילים, אלא שרמת הדיוק של חלק קטן בינתיים מהטילים הפכה להיות רמת דיוק הרבה יותר גבוהה. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים לחשוב בהקשר של למשל מחל האמוניה, שעד לא מזמן התרחיש שתמיד בדקו לגביו זה תרחיש של פגיעה סביבתית, כך קוראים לזה גיורק, פגיעה סביבתית ולא פגיעה ישירה. אז בוא נניח שהאיום הזה טיפלנו בו על ידי החלטת הממשלה המבורכת השבוע להעביר את מחל האמוניה ולהקים
ולהקים מפעל לייצור עצמי של אמוניה בנגב במקום מרוחק, וכמובן שהמדיניות הזו של הרחקה של חומרים מסוכנים מריכוזי אוכלוסייה היא תמיד טובה, עם איום ובלי איום, כי תקלות תמיד יכולות להתרחש. אבל ברור לכולנו שהיום אנחנו צריכים להתחיל ולהסתכל על אותם מתקנים אסטרטגיים, וחלק מהם הם ממשלתיים, למשל של חברת החשמל, אבל חלק מהם הם שייכים לגורמים פרטיים, זה יכול להיות בתי הזיקוק, זה יכול להיות מתקני הגז, אני לא כמובן מדרג פה סדר עדיפות, אבל אלו גורמים פרטיים שפתאום נוצר הצורך לטובת הביטחון הלאומי של מדינת ישראל לכפות עליהם או לדרוש מהם איזה שהם אמצעים של מיגון, אמצעים של רציפות תפקודית. ותראו את האבסורד שנוצר. כשאני הייתי השר להגנת הסביבה, יש חוק שנקרא חוק אוויר נקי. להוריד זיהום אוויר זה אינטרס חשוב, אני חושב שכולם מסכימים על כך. ואני הייתי יכול לבוא מתוקף חוק אוויר נקי אל כל המפעלים הפרטיים במדינת ישראל, וכך באמת עשיתי, ולחייב אותם לפי התקן הבינלאומי החדש, והתקן הזה משתנה ומתעדכן כל הזמן, להחליף למשל את מערכות צינון האוויר שלהם, להוסיף טכנולוגיות בערובות שלהם, ולהשקיע מיליונים רבים של שקלים כדי להפחית את זיהום האוויר שאליו נחשפים אזרחי מדינת ישראל. זה כדי להפחית את זיהום האוויר. ואילו באיום הביטחוני המרכזי והמיידי שקיים על העורף ועל תשתיות אזרחיות, אין היום בעצם לאף אחד מאיתנו את הסמכות לבוא, עוד מעט אנחנו עוברים גם לייצור חשמל פרטי, מוקמות גם תחנות כוח פרטיות, הרבה מאוד תחומים תשתיתיים נכנסים יזמים פרטיים שעליהם מושתתת הרציפות התפקודית של העורף הישראלי, והנה היום לאף אחד משרי הממשלה או לאף אחד בעצם על פי חוק אין היום סמכות לבוא ולדרוש מחברה או מגורם פרטי לנקוט באמצעי ההתמגנות או המיגון שיאפשרו את הרציפות התפקודית שלו ואת המשך התפקוד שלו גם תחת התרחיש של נפילת טילים. מה שזה מלמד, אותם דוגמאות, ויש עוד דוגמאות רבות, זה לא רק העניין של תפקוד ראש העיר או המיגון הביתי או המיגון של תשתיות לאומיות, מה שזה מלמד את כולנו באמת זה שבמדינה כמו מדינת ישראל, עם האיומים האופייניים, המאפיינים שתיארתי, אנחנו חייבים משרד שיהיה משרד חזק, שיהיה משרד, כפי שאמרתי, שקם בבוקר, שאנשיו קמים בבוקר, ומה שהם עושים כל היום זה לחשוב על אותם תרחישים שתיארתי כאן, ולבדוק בעצם מול העורף האזרחי שהופך להיות עורף מורכב מאוד. מה לעשות, האם בעבר היינו מדינה של מיליון, שני מיליון אזרחים, עם תעשייה חשובה, אבל הרבה פחות מורכבת, אז כשאני, ויש לי היום עוד כובע כשר תקשורת, פעם כשהיית מדבר על מה יכול להשביט את המדינה ולפגוע בפגיעה קשה, היית חושב על חברת החשמל, היית חושב על מקורות. היום, כשאנחנו מדברים וחושבים גם על היכולות של צהל להכריע את האויב, ואת היכולת של המערכות האזרחיות לספק שירותים, ואתה מבין שגם למשל בזק, תשתיות התקשורת, תשתיות הסלולר, עם כל מה שהן מאפשרות למערכת הביטחון, גם בהיבטים ההתקפיים וגם בהיבטים של המודיעין שלנו, אז גם הרציפות התפקודית של מערכות אזרחיות נוספות, שבעבר פחות היו נראות לנו כמערכות חיוניות, גם הן הופכות או מוסיפות לאותה מורכבות של העורף האזרחי, שכדי שהוא יוכל להמשיך ולתפקד, אנחנו חייבים בעצם לייצר איזושהי מערכת מקצועית ש-24 שעות ביממה ממשיכה ופועלת וחושבת כל הזמן איך ההתפתחויות באזור משליחות על העורף האזרחי, ואיך אנחנו ומה אנחנו, איזה סטנדרט ואיזה רגולציה אנחנו צריכים להכיל על העורף האזרחי, על העיריות, על משרדי הממשלה, על הגופים הפרטיים, כדי שמדינת ישראל תוכל באמת להמשיך כפי שהיה
עד היום, ואנחנו נוכל, לא רוצה לקרוא לזה וילה בג'ונגל, אבל כדי שאנחנו נוכל להמשיך ולתת את תחושת הביטחון הלאומי שכל כך חשובה לאזרחי מדינת ישראל. ולכן אני מאוד בהתחלה לא כל כך הבנתי אפילו עד כמה המשרד להגנת העורף הוא חשוב, כי באמת קשה קצת להסביר את הנושא הכל כך מורכב הזה, אלא בהרצאות כאלו כפי שאפשרתם לי כאן היום. אבל אני היום לאחר כחצי שנה במשרד להגנת העורף מבין שהמשרד הזה הוא הוקם לפני שנתיים וחצי, האשימו שהוא הוקם כניסיון לתת איזשהו פתרון פוליטי או שדרוג לשר דאז מתן וילנאי. אני לא יודע, לפעמים אומרים במקורותינו מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, אז אני חושב שבמקרה הזה זה כן היה לשמה גם במקור ההקמה, כי ראש הממשלה בנימין נתניהו כבר כמה שנים טובות, עוד לפני שהמשרד הוקם, מקיים פורום עורף בראשותו שמתכנס פעם בשבועיים שלושה ומייחס חשיבות אדירה למוכנות של העורף. אבל היום יותר מתמיד אני בטוח שהמשרד הזה הוא לא קם כאיזשהו פתרון פוליטי זמני, זה משרד שקם כדי להישאר, זה משרד שיקבל בקרוב סמכויות נוספות שגם שר הביטחון ואני הגענו בהסכמה להבנה שמוטב יהיה שיהיה משרד שיטפל בהם, כמו למשל, כפי שאמרתי, האחריות על תחום המיגון, האחריות על תחום החומרים המסוכנים, האחריות על תחום ההסברה לאוכלוסייה. התחומים הללו עדיין מכוח חוק הגה הם באחריות משרד הביטחון, אבל בתהליך היום שהוא מתנהל בהסכמה אנחנו נעביר אותם תחת הסמכות של המשרד להגנת העורף, ובעזרת השם, כאשר אני אגיש לכנסת בתוך מספר, אני מקווה שבועות, אבל מקסימום חודשים בודדים, את חוק העורף, נדע שמדינת ישראל עשתה צעד גדול ומשמעותי, שבעצם ישלים את כל הפאזל הזה שמרכיב את הביטחון הלאומי של אזרחי מדינת ישראל. תודה רבה. תודה רבה.